משה רבינו נושא נאום סיכום, הוא שב ומצווה על כל המצוות והחוקים, והפעם באופן כוללני, שמע ישראל, החוקים, המשפטים וכן הלאה. והנה ציווי אחד קצת מוזר. לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגרעו ממנו. רגע, רגע, רגע. לא לגרוע, ברור למה. אבל למה לא להוסיף? מה הבעיה בתפילין שלישיות, גם על הכתף כך? מה הבעיה בשלוש חלות בשבת? מה הבעיה בפסח שבועיים? אוקיי, זה קצת בעיה, סליחה. אבל ברצינות, מה הבעיה להוסיף? הבעיה היא בתפיסה היסודית את מצוות התורה ואת חוקיה. מה שעומד ביסוד הציוויים האלה זה קודם כל הציות. מצווה היא מלשון צוותא וחיבור, וזה המנוע הפנימי שלה, אבל קודם כל היא מלשון ציווי. אנחנו לא מתחברים לרעיון ולא חווים את המסר. אנחנו קודם כל מקיימים ציווי, וציווי זה בדיוק מה שכתוב. מהבחינה הזו, להוסיף זה בדיוק כמו לגרוע. ותאמינו לי, אם התורה אמרה זוג תפילין, היא ידעה למה. אין צורך בהצעות ייעוד.